שכחתי להביא להם שתייה. כשאני אצלי בהפקות, אנחנו עם צבעות במיקרו. אוקיי. פאקי די. סומטל. לא רואים כל פעם. בגלל כאלה הייתי רוצה להיות סופרמן. לא רואים את זה. במיקרו שלי אפשר לראות את זה טוב. זה לא לך, צריך מוניקרו שלך לעשות. פאק, לזה בביצה, כל המיקרו יחוצץ. יו, אתה יודע, אמרתי לך שאתה עושה את זה. עם הביצה של היין. עם ביצה זה עושה את זה. הופה, תראה. פאק, וואי וואי. פאק, זה נשרף. לא. בואו נראה מה קרה פה. למה זה נשרף? זה סבון מקולקל. בוא, ידעתי, זה לא סבון, זה דפים. זה סבון מקולקל. זה מגיח טוב ולא טוב בו זמנית. תגיד, זה מגיח טוב ולא טוב בו זמנית. מה זה? לא יודע, זה גושי. זה סבון... זה קרן של השטן, מה